נשים, מבוגרות, צעירות. ועכשיו נעבור לנטע, מטפלת ברפואה סינית מהמרכז לרפואה טבעית של דוקטור ראול רודריגס. נדבר היום על דיקור קוסמטי. נכון. אז בואי בכלל נבין מה זה דיקור קוסמטי. דיקור קוסמטי, למעשה זו טכניקה ששרדה 5,000 שנה, שגם נשות הקיסר עוד היו עושות את זה בחצר כדי לראות יותר טוב ולעשות סוג של מתיחת פנים. אז זה בטוח טוב. זה בטוח טוב כי זה שרד. ברור. הטיפול הוא למעשה, יש לו 3 שלבים. שלב הראשון אנחנו עושים עיסוי פנים, משתמשים בקרמים טבעיים ובמכשירים שיש לי פה, שבעצם עוזרים להמרצת הדם לאזור הפנים, ועל ידי זה ייצור אלסטין וקולגן באופן מוגבר, שזה תהליך שככל שאנחנו מזדקנים הוא מעט. כאילו להחיות את הדברים הטבעיים שלנו בעצם. למעשה אנחנו נותנים לחות מהמאגרים הפנימיים של הגוף שלנו, ועל ידי זה יוצרים מילוי של הקמטים, שיפור של גוון האור, העלמה של עיגולים שחורים מתחת לעיניים, שקיות, אקנה. זה גם טוב למיגרנות, הבנתי, וכל מיני נכון, דברים כאלה. לטיפול הזה יש תופעות לוואי חיוביות, מה שנקרא. הוא מטפל גם במיגרנות, גם סטרס. הוא מאוד מרגיע בגלל שהדם זורם בצורה מוגברת לראש, אז אנחנו נרגעים, השינה משתפרת. איזה יופי. תחורים. תחורים? תחורים, כן, אנחנו מעלים הכל למעלה, אז גם התחורים עולים. יפה. כן. הכל נכנס, מתכווץ לו פנימה. יפה. בוא נראה דוגמה ככה למשהו שאת עושה. בבקשה, יש לי פה כוסות רוח. מיכל הגיעה איתך. נכון, מיכל פה הגיעה להיות הדוגמנית שלי. יש לי פה כוסות רוח בתנועה, שאנחנו למעשה מריצים את הכוס רוח על הפנים, ויוצרים, כשאני עושה את זה בטיפול, אנחנו נראה אודם, והאודם הוא אינדיקציה של הדם שזורם בצורה יותר טובה. בנוסף יש לי פה גואשה, שזה כלי סיני עתיק, שגם כן נועד לקרצף את הרעלנים החוצה ולהזרים את הדם, שהעבודה איתו היא בצורה כזאת, גם כן כל העבודה היא כלפי מעלה. כמובן, אנחנו רוצים שהכל יהיה כלפי מעלה. כמובן אני יכולה לעבוד על העיניים, אני יכולה לעבוד על המקומות הקטנים. יש לי פה גם שקיות צמחים תאילנדיות, שמכילות קוקוס, לבנדר וחומרים שהם מזינים, ואני מחממת אותם בטיפול. כרגע הן לא חמות, אבל הן מגיעות לחום מאוד מאוד נעים, ואני פשוט מריצה אותם על הפנים, והחום גם כן עוזר להמריץ את הדם. וכמובן יש לנו את המחטים, יש לנו כמה סוגים של מחטים בפנים, מחטים מאוד עדינות ולא כואבות. זהו, למי שמפחד ואף פעם לא עשה דיקור, תכף תעשי ואנחנו נשאל את מיכל אחריה, למרות שהיא כבר חוותה, אז היא תוכל להגיד לנו, אבל שלא תדבר בזמן שאת דוקרת אותה. את יודעת, אני יודעת שאת מיומנת, אבל תדקרי רגע. דקרת את עצמך פעם, גיא? לא. לא? אני פעם, כן, זה ממש לא כואב דרך אגב. זה ממש לא כואב. דקרו אותי בבדיקת דם. זה הרבה פחות כואב מזה. מה שמדהים בטיפול הקוסמטי, שהוא טיפול מאוד מאוד נעים ומאוד מרגיע, למרות שאת יודעת, אנחנו משתמשים עם מחטים, אבל הטיפול הזה הוא באמת מאוד נעים, אנשים נרדמים לי בטיפול בלי בעיה. אם אנחנו רוצים אפקט נכון של האנטי-אייג'ינג, כמה טיפולים? זה סדרת טיפולים שעדיף? סדרת טיפולים היא בדרך כלל 10 מפגשים, של פעם בשבוע, טיפול נמשך 1.25 שעות. ואם הגענו לתוצאה הרצויה, תלוי במצב האור שהמטופלת הגיעה איתו, או המטופל, או שממשיכים עוד סדרה, או שעושים טיפול 1 לחודש, לשמור על התהליך של הייצור הפנימי של האלסטין והקולגן, ולהמשיך לשפר את החיות של האור. יפה. אז עד בינתיים תדקרי, תראי לנו, תסתכלו, שימו לב. לא, תסתכלי אליי. היא בעצם בת 60, רק נראית ככה בזכות הטיפול הזה, לא? לגמרי. הנה, ואפילו יכולה לדבר בזמן זה לא כואב. ממש לא. לא רק שלא כואב, זה מאוד מאוד מרגיע ומאוד מאוד מומלץ. וכל דבר שאני מכניסה למרכז שלנו, אנחנו מתנסים בזה לפני זה. אני השפן ניסיונות הראשי, ואני עוברת כבר 6 טיפולים, ומה שאני כן מרגישה זה ירידה של פיגמנטציה בעור, חיוניות מאוד גדולה שלו, והמון המון הערות מסביב של איך את נראית, איך את נראית. אני נראית כאילו עשיתי למעשה איזושהי סוג של מתיחה, שלמעשה הכל בצורה מאוד מאוד טבעית ונעימה. די, תוציאי לה. זה לא כואב. לא, זה לא מרגישים כלום, זה מטורף שזה בפנים. טוב, אז אנחנו, תודה לכן. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה ואחרי